ואנחנו לייב. אז שלום, ייקח לאנשים כמה שניות להתחבר אלינו, ואני הולכת רק לבדוק שבאמת טוויטר משדר. כן, משדר, מהמם. זה מה שרציתי. אז בואו נחכה לאנשים שיצטרפו אלינו. איזה כיף. כן, גם טוויטר וגם האנשים שנרשמו. ובאמת שאולי גם רואים אותנו כבר ביוטיוב, אנחנו עוד לא יודעות את זה. ומקסימום אחר כך, אנחנו באמת נחכה רק עוד דקה-שתיים, כי במילא הרבה יראו את ההקלטה אחר כך, אז לא נברבר הרבה. בינתיים תגידי לי מה נשמע. הכל בסדר, איך אצלך? אני חזרתי הביתה אחרי חודש וחצי, שהייתי אצל ההורים כי לא היה לי ממ"ד, אז נחמד לחזור למרכז, אבל מוזר מאוד. טוב, בסדר, עברו 2 דקות, eventually אנשים יצטרפו כשהם יצטרפו, אז אנחנו רק נגיד שלום לכולם, למי שלא מכיר, אני נטע, בהמשך אני גם אדבר עוד קצת על עצמי, שאני אספר בהרצאה שלי, אבל תודה שהצטרפתם, ואנחנו פה היום בעצם כדי לדבר על security לבילדרים, שזה בעצם סוג של מבוא לעולם של אבטחת מידע, וכל מיני טיפים פרקטיים לאיך תכלס אמורים להתנהג כאנשים שבונים מוצרים, וזה כן, למתחילים, למי שפחות או יותר מכיר כמה דברים, אבל רוצה להרגיש שמכיר יותר טוב, ולשם זה הזמנתי את אדווה, שהיא בניגוד אליי באמת מומחית לאבטחת מידע, ולא רק בילדרית, והיא מעל עשור בעולמות הסייבר, היא תספר על עצמה עוד מעט, אבל היא הולכת קודם לתת לכם את חלק של המבוא, שיותר כאילו סקירה של באמת מה זה עולם של אבטחת מידע, איך זה נראה בכל הבלגן הזה, כי זה באמת עולם מאוד מאוד מורכב, ואחרי שהיא תסיים אני הולכת ככה לתת לכם ממש איך זה נראה תכלס בקוד, איזה דברים אנחנו חייבים לשים לב ברמה באמת פרקטית, ובכל שלב אל תפחדו, אתם יכולים רק לעשות צילומי מסך, בסופו של דבר אנחנו הולכים לדבר עם ה-AI על זה אחרי ההרצאה, וזהו, אז אדווה, הבמה שלך, אני רק אשתף את המצגת שלך, אחלה. ואת יכולה להתחיל לספר לנו. אז קודם כל אני אגיד שנייה את ככה המוטיבציה בכלל ללייב הזה, הייתה שאנחנו כל הזמן שומעות כמה אנשים נכנסים לפאניקה, כל פעם שיוצאת איזושהי מתקפה חדשה, או שמשהו כאילו נהיה קומפרומייז, כמו שהיה עם טריבי ועם לייט LLM, והרמות של דברים שקורים בקצב מטורף, אז הקצב הוא באמת חסר תקדים, זה משהו שהוא די חריג, אבל גם צריך שנייה להבין איך לקחת את הדברים בפרופורציות, למי שלא מגיע מהתחום זה לפעמים נורא קשה, כי הכל נשמע מפחיד ודרמטי, וגם אוהבים לעשות לזה אובר דרמטיות הרבה פעמים, אז חלק מהסיבה שאנחנו עושות את הלייב הזה, זה גם כדי שנייה לעזור לכם לקחת את הדברים בפרופורציה, ולהבין למה כן לתת משקל, למה פחות לתת משקל, וגם באופן כללי להסתכל על הדברים בפרספקטיבה קצת יותר רחבה, כדי שלא להיכנס לפאניקה מכל דבר חדש שמתפרסם, כי הקצב הוא אגרסיבי במיוחד. אז בעצם המטרה פה היא להבין, קודם כל, למה שבכלל יהיה לכם אכפת מסקיוריטי. כי א' כל ללקוחות שלכם אכפת, וגם אם עושים סקיוריטי נכון, אז הוא יכול להיות ביזנס אנייבלר, הכוונה היא שהוא יכול ממש לתמוך לכם בעסק ולא להפריע לו, זה עוזר לכם ליישם גיבויים ולוודא שיש לכם המשכיות עסקית לא רק ממתקפות סייבר, גם לפעמים לא יודעת, אסון טבע או איזשהו קרייסיס אחר שקורה שיכול להשפיע על העסק. וכמובן יש לכם את הכסף והמוניטין שלכם, שזה שני דברים נורא נורא יקרים, התוקפים שלכם יודעים את זה, וחשוב להגן על הדברים האלה. אז שנייה עליי, אז אני אדווה, אני פאונדרית ומנכ"לית של חברה שנקראת הפריופ, סטארט-אפ חדש בתחום הסייבר, בתחום הייעוץ סייבר דווקא, לעסקים קטנים ולמיד מרקט. יש לי 10 שנים ניסיון, עבדתי בהרבה חברות, גם חברות סייבר וגם חברות רגילות בתור מנהלת סייבר פנימית וגם כיועצת. אתם מוזמנים להיכנס ללינקדאין שלי, לסרוק את ה-QR קוד ולקרוא קצת עוד, אבל בואו פשוט נצלול לעולמות האלה. אז
זה סלייד שהוא מאוד מאוד דרמטי, אבל המטרה שלו היא לא להפחיד אתכם, אלא שנייה לשים את הדברים על השולחן. AI הביא איתו המון סיכונים חדשים, והמון וקטורי מתקפה חדשים שלא היו לנו לפני, סוג שלא היו לנו לפני. בעצם חלק ממה שאנחנו נעשה בסשן הזה, זה נבין שחלק מהדברים פה כן היו קיימים לפני, זה אותה גברת בשינוי אדרת, ואנחנו נראה גם איך מתמודדים עם כל הדברים האלה. אז מבחינת הריסקים יש לנו גניבת פרטי הזדהות לפלטפורמות AI, שזה משהו חדש, כי פלטפורמות AI מכילות כל המידע שאתם בעצם שופכים ל-AI שלכם, זה מידע מאוד מאוד רגיש, אם הקרדנשל שלכם לזה הם compromised, אז יכול להיות לכם שם בעיה, ולתוקפים יהיה גישה למידע הזה. יש לנו פה עוד דברים, אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל הדברים האלה, שמאבדים מידע רגיש דרך ה-LLMים, סוכנים שיש להם אוטונומיה מאוד רחבה וגישה לדברים שלאו דווקא הם צריכים, יש לנו תשאול של סוכני AI על הסביבה שבה הוא נמצא על ידי התוקפים, כדי לדלות עוד מידע על הרשת, וכמובן יש לנו את הכלי צד שלישי שהסוכן מפעיל, שזה מתקשר גם קצת לדבר הבא, שזה ה-supply chain compromise, שזה אחד הדברים היותר נפוצים בשנים האחרונות. מבחינת וקטורי כניסה יש לנו למשל prompt injection. prompt injection זה באמת אחד הדברים הכי נוטוריוס שיש לנו ב-AI, שזה מזינים מידע זדוני כדי לעקוף את ההוראות של הסוכן. יש לנו עוד דברים כמו system prompt leakage, שזה בעצם שההוראות הפנימיות של הסוכן יוצאות החוצה, דולפות, הן יכולות להכיל מידע רגיש, לפעמים אנשים אפילו שמים בהם מפתחות API ודברים כאלה. יש לנו השפעה על הצורה שבה המודל מקבל החלטות, זה משהו קצת יותר מתקדם, אבל זה גם יכול לקרות. סניטיזציה של מידע שאתם לא עושים לפני שהפלט חוזר החוצה חזרה למשתמש, ושוב חזרנו ל-supply chain compromise, אותה נקודה שתמשיך להופיע שוב ושוב ושוב ושוב, במיוחד עם מערכות כאלה. אז בעצם אם הכל מתקדם כל כך מהר וזז בקצב כל כך מהיר, איך אפשר להתמודד עם זה? אז הפתרון שלי לפחות הוא פשוט לחזור דווקא אחורה, ולא לנסות לרדוף אחרי כל מתקפה חדשה שיוצאת. מה זה אומר לחזור אחורה? להסתכל על היסודות. אם אנחנו מסתכלים על מגדל פיזה, דוגמה ממש טובה למה שקורה כשהיסודות לא טובים ולא חזקים, אנחנו לאט לאט נוטים, זה לפעמים לא מרגישים את זה, אבל ביום בהיר אחד פתאום מגלים שאנחנו לא במצב טוב. אז גם בהבטחת מידע, אם היסודות שלכם יהיו חזקים, אתם תוכלו ממש למזער את הנזק ולבנות משהו יציב וחזק לאורך זמן. אחת הבעיות שבאמת יש לנו ככה בעולמות של וייב קודינג, זה שאיך בונים פתרון שהוא סוסטיינבילי וחזק. אז בעצם זאת נקודת הפתיחה שלנו. אנחנו יוצאים מנקודת פתיחה, שמשהו שנקרא assumed breach, מניחים שכבר נפרצנו. יש תוקפים ברשת, מה עכשיו אנחנו עושים? אז עכשיו בעצם אנחנו יכולים להגיד יישום של איזשהו מודל, מתודולוגיה שהיא נפוצה וידועה כבר הרבה מאוד שנים, שנקראת Defense in Depth, שזה איזושהי הסתכלות שאומרים, אנחנו מסתכלים על כל השלבים שיש לנו בסביבה, מהשכבה החיצונית ביותר, ולאט לאט נכנסים פנימה ומפעילים מנגנוני הגנה על כל שכבה בנפרד שמתאימים לה, כך שבליבת ההגנה שלנו יושבים ה-crown jewels, היהלום של הכתר שלכם, שזה המידע הכי יקר והכי חשוב שלכם. זה יכול להיות מידע על לקוחות, זה יכול להיות אלגוריתם מסוים או קוד, או כל דבר שאם ייפגע או ידלוף החוצה, הנזק של החברה שלכם יהיה מאוד מאוד משמעותי. אני אדגיש, Defense in Depth זה אחת מיני רבות, יש הרבה מתודולוגיות אחרות להגנה, כל אחד בוחר את מה שמתאים לו, ספציפית זאת פשוט אחת מאוד מאוד נפוצה, ואפשר ליישם אותה די בקלות כמעט על כל סביבה. אבל שוב, אתם יכולים להתייעץ עם ה-AI, your friendly AI advisor, כדי להבין האם יש מתודולוגיה אחרת שאולי תתאים לכם יותר. אז ככה, העולם של AI באמת שינה הרבה מאוד דברים, בעיקר בעולמות הפיתוח. מה ש-AI ככה נכנס לחיינו בסערה, המהירות שבה המוצרים יוצאים החוצה מאוד מאוד עלתה, זה בא עם מחיר, הקוד שנוצר על ידי AI הרבה פעמים הוא מסובך יתר על המידה, לא תמיד הוא סופר איכותי ולא תמיד הוא מבוצע על המלצות ובסט פרקטיסים שקשורים לפיתוח מאובטח.
אבל בנוסף לכל זה יש משהו גם שהרבה פעמים נוטים לשכוח, קוד לא חי בוואקום. האפליקציה שלכם לא מורכבת אך ורק מהקוד שקלוד או קודקס או whatever בנו לכם. יש את שכבת האפליקציה, שזה נכון, אבל מאחורי השכבה הזאת יש גם פתרונות אבטחה שאתם משתמשים בהם, כמו אותנטיקציה או firewall, חלקכם נגיד אני מניחה שמפעילים וואף, שמספקים לכם הגנות מפני כל מיני מתקפות, ומאחוריהן כמובן יש גם את כל התשתיות האמיתיות שלכם, שרתים, פתרונות ענן, אחסון, תחנות קצה, קבצים, כל הפתרונות שאתם משתמשים ורוכשים לפי הצרכים של המוצר שלכם ומה שהפיתוח שלכם דורש. הרבה מהדברים האלה הם צד שלישי, וכל הדברים האלה ביחד מהווים משהו שנקרא משטח תקיפה. בעצם מכל אחת מהנקודות האלה אפשר להיכנס, וזה משהו שחשוב לזכור, כי הקוד הוא לא הוקטור כניסה היחידי שיש לתוקפים עבורכם. אז בעצם זה ככה הליבה של מה שאנחנו הולכות לדבר עליו היום, על ההסתכלות הרחבה יותר, ולא ממוקדת אך ורק במה שקלוד קוד יודע לתת לכם, או קודקס או whatever. אז איך מתחילים? אוי, אני רואה שקפץ לי פה בשקופית. אז מה שזה אומר בצד זה this is not news, וזה גם האמת לא חדש. שום דבר מהדברים שאנחנו אומרות פה, זה לא משהו שככה המצאנו את הגלגל לפני יומיים, זה קונספטים שהם מאוד מאוד ותיקים, והסיבה היא כי הגנה על תשתיות זה היסוד של כל מערכת ושל הבטחת מידע. אם אנחנו לא נגן על התשתיות שלנו, ואנחנו לא נסתכל על השרתים שלנו, ועל המנגנוני אותנטיקציה שלנו, ועל איפה אנחנו שומרים את המפתחות שלנו, כל הדברים האלה, אז לא משנה כמה הגנות וכמה שלבים אנחנו נזין בקוד שלנו, וכמה לוגיקה מסורבלת אנחנו נייצר, המשטח תקיפה עדיין קיים. אז מאיפה מתחילים? במקום לרדוף אחרי המתקפות, אנחנו ננסה הסתכלות מעמיקה על התשתית הספציפית שלכם. כל מה שאני אומרת פה, תשליכו על הסביבה שלכם. יהיו דברים רלוונטיים יותר, יהיו דברים רלוונטיים פחות, אבל שתדעו מאיפה להתחיל. אז קודם כל מיפוי נכסים. זה שלב כל כך דרמטי, הוא נעשה אצל כל חברה בכל שלב, פשוט ככל שעושים אותו יותר מאוחר, ככה הוא יותר קשה. המטרה של מיפוי נכסים היא פשוט להגיד מה יש לי ואיפה. זה לדעת איפה נמצא המידע, איפה נמצא המידע הרגיש, ואיפה יושבים כל ה-crown jewels האלה שדיברנו עליהם מקודם. שלב לא כיפי, נכון, הוא משעמם, הוא לא נעים, אבל הוא הכרחי והוא ממש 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 חשוב. השלב הבא זה access management. אנחנו בעצם מסתכלים על סוג של מי אמור לדבר עם מי ברשת שלי. אז מתחילים באמת ברמת הרשת, מי אמור לדבר עם מי, באיזה סביבות אמורות לדבר עם איזה סביבות, אחרי זה אפשר לרדת לרמת האפליקציה. בעולמות של AI, פה זה דרמטי, כי אם עד היום היה לנו ככה אפליקציה, חלק אחד מהאפליקציה מדבר עם חלק אחר באפליקציה, או כלי מסוים מדבר עם כלי אחר, ב-AI השליטה שלנו פוחתת, כי בעצם המודל עצמו מחליט איזה כלי הוא מפעיל ומתי, בגלל שזה לא מודל דטרמיניסטי. אז השליטה שלנו על למי ל-AI ולמודלים יש גישה ואיך ומתי, ואיך אני מנטרת בכלל מתי המודלים שלי, הסוכנים שלי הפעילו כלים חיצוניים, זה משהו שהוא באמת צריך לשים עליו פוקוס מאוד מאוד חזק, הוא מאתגר, אני מודה, זה חלק מאוד מאתגר, אני מרגישה שעדיין לא פיצחנו את הדבר הזה מקצה לקצה, אבל חשוב לשים על זה דגש. וכמובן, משתמשים. זה תמיד ככה פיטפול הזה הכי אגרסיבי. לאן כל משתמש צריך ואמור לגשת, ואם הוא לא אמור להיות שם, או לא אמור לגשת לשם, אז א' כל צריך לחסום את זה, וב' אני רוצה לדעת אם זה קרה, או אם אפילו היה ניסיון. אז זה 3 דברים ככה שכדאי לעשות. Security controls on intersections. הכוונה פה היא לצמתים של התקשורת. אם עכשיו מערכת מסוימת ניסתה לדבר עם מערכת אחרת, או אזור מסוים ברשת שלי ניסה לדבר עם אזור אחר ברשת שלי, אז חשוב לשים באמצע איזשהו מנגנון, איזשהו קונטרול, בין אם זה לשמור לוג איפשהו, או בין אם זה איזושהי התראה מסוימת, או אפילו חסימה. כל דבר שתשימו שם בדרך, בכל
צמתים, יעזור לכם להבין גם מה קורה ברשת שלכם וגם למנוע מתקפות. כל מה שלא אמור להיות, תחסמו. כל מה שלא משפיע לכם על היוזרים, ואתם יודעים שבקלות אפשר לחסום אותו כי הוא לא באמת הכרחי, עדיף לחסום כמה שיותר. זה לא אומר שאתם אמורים לפגוע לעצמכם בביזנס, אבל זה כן אומר שצריך להיות עם היד על הדופק ולשים לב למה קורה. והדבר האחרון שהוא באמת שלב מאתגר, אני יודעת, זה מיפוי נכסים רגישים, מיפוי מידע רגיש. לכל אחד מכם יהיה הגדרה אחרת למה זה מידע רגיש. אנחנו תכף ממש כזה לקראת עוד כמה סליידים אנחנו ממש ניגע בזה, אבל זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. את המיפוי הזה, איך עושים אותו, הרבה מזה זה עבודה ידנית האמת, אני חושבת בשלבים הראשונים לא הייתי רצה לרכוש פתרון יהודי, אבל כן תשמרו על איפה עשיתם את המיפוי. אם עכשיו עשיתם את המיפוי באיזשהו, לא יודע, דוח אקסל, או שמרתם אותו באיזה קובץ או משהו, תוודאו שהדבר הזה מוגן, כי אם לתוקף תהיה גישה לזה, אז פשוט הגשתם לו על מגש של כסף איפה כל דבר אצלכם נמצא, אז כשאתם עושים את המיפוי, איפה ששמרתם את זה, תשמרו על זה טוב טוב, זה ממש חשוב. אני שנייה קופצת, רק להגיד שפשוט הצטרפו לנו הרבה אנשים אחרי שהתחלנו, אז אני רק אגיד למי שלא היה בהתחלה, שבעצם הדבר עכשיו נותנת איזשהו מבוא כללי לעולם ההבטחה, יהיו פה הרבה מושגים שיעברו לכם ככה, ייכנסו וייצאו, בחלק שלי אני הולכת להראות לכם איך ממש בתכלס כאילו זה נראה, נגיד עכשיו היא דיברה על block all other access, מה זה בעצם אומר ברמת הקוד, איך אנחנו זה, אל תדאגו, אני ממש עוד מעט מראה את זה, אז למי שלא שמע את זה בהתחלה, רק רציתי קצת להרגיע, וזהו, את יכולה להמשיך. אז כן, אני מסכימה לגמרי מה שנטע אמרה, וגם ממשיכה את זה. נטע ציינה בהתחלה שאתם יכולים לעשות סקרינשוטים, ואתם לגמרי יכולים לעשות, המטרה פה היא גם שיהיה לכם איך לקחת את זה הלאה, לתת לכם עולם מושגים, שתוכלו לתשאל אחרי זה את הסוכנים שלכם, מה שמביא אותי לסלייד הבא. איך לעבוד עם הסוכן AI שלכם, עם ה-AI Assistant שלכם, כדי באמת לעזור. עכשיו, דבר ראשון, זה בעצם, אני ממליצה לכם, פרטנית, לבחור את הנתיב שמתאים לכם. תתייעצו עם ה-AI Assistant, תראו איזה עוד דרכים יש, תכירו עוד מתודולוגיות, אבל בסוף הבחירה היא שלכם. זה שה-AI שלכם יגיד לכם, כן, Defense in Depth זה אחלה, לא בטוח שזה הדבר הנכון, בסוף אין תחליף לשיקול דעת שלכם ולהיכרות שלכם עם לא רק הסביבה שלכם, אלא גם איך אתם עובדים. ולכן החלק של הבחירה, אני חושבת שהוא מאוד משמעותי, שהוא יישאר אצלכם, ולא פשוט כאילו לתת לסוכן להחליט עבורכם. Allowed Connections זה משהו שאתם לגמרי יכולים לעשות עם ה-Assistant שלכם, אתם יכולים להגיד לו, תקשיב, זה הרשת שלי, אנחנו עובדים עם ככה וככה וככה, אלה התשתיות שאיתם אני עובדת, מי אמור לדבר עם מי ומי לא אמור לדבר עם מי. זה יכול לעשות לכם מיפוי ממש מהיר וטוב, ונקודה טובה להתחיל ממנה. במיוחד אחרי שעשיתם את כל הצעדים הקודמים, מה שהראינו בסלייד הקודם, אתם כבר אמורים להיות בנקודה שבה אתם יודעים איזה תשתיות יש לכם, איך הרשת שלכם נראית, איפה המידע יושב, איפה הנכסים הרגישים יושבים, אתם יכולים לתת את כל המידע הזה לאסיסטנט שלכם, כדי לתת לו את הקונטקסט שהוא צריך כדי להכיר. תזכרו שאתם בונים תהליך עם ה-AI אסיסטנט שלכם, זה לא פיצ'ר של שגר ושכח, זה משהו שהוא מתמשך, והוא כל הזמן גם משתנה ומתעדכן, אל תעשו את זה מהר על רגל אחת, זה תהליך בהמשכים, אז אני ממליצה לכם לבנות את זה עם ה-AI אסיסטנט שלכם בצורה שמתאימה לדבר הזה. אז בעצם להבין מי אמור לדבר עם מי, זה השלב הראשון, אחרי זה כמובן לעשות את התשתיות המקיפות שלכם מחוץ לקוד, להסביר את זה לאסיסטנט ולשאול אותו מה האלמנטים הכי חשובים שם, איך אני יכול להגן, איזה third parties אני יכול להפעיל שהם יעזרו לי להגן על הדברים האלה, ה-crown jewel שלכם, תתייעצו איתו ותבינו איך אתם מגינים עליהם בצורה הכי טובה, אל תשכחו להגיד לו אם יש לכם רגולציות או compliance requirement שאתם מחויבים אליהם, בסלייד הבא נבין בדיוק מה ההבדלים בין הדברים האלה, זה מאוד מאוד דרמטי כי זה משפיע ממש על איך אתם מגנים על המידע, על הקונטרול שאתם צריכים לשים וכו'.
והדבר האחרון הוא תפקפקו בכל מה שה-AI אומר לכם. הוא הרבה פעמים ישלח אתכם לנתיבים ממש מיותרים, אוברקילים דרמטיים, או בכלל לכיוון לא נכון ולא רלוונטי בשום צורה, או דברים שאולי היו נכונים ב-2021. תפקפקו בהכל, תשאלו אותו, תאתגרו אותו, ותשאלו אותו, האם זה באמת הפתרון האופטימלי? למה זה הכרחי? זו שאלה כל כך חשובה, למה זה הכרחי עבורי בתשתית שבה אני עובד, ובשלב שבו אני נמצא. יש הבדל אם אתם עכשיו early stage, או אם אתם חברה כבר עם כמה לקוחות גדולים, או אם אתם enterprise. 3 דברים שונים, הגנות אחרות, פעולות אחרות, אז כל השאלות האלה יעזרו לכם ממש להימנע מבקרות מיותרות ואוברקיל דרמטי. אז עכשיו אנחנו נעשה ככה 2 דברים קצת כזה חצי אוף טופיק, שזה בעצם כמה הבהרות וקצת לעשות סדר, כי זה דברים ששמעתי עליהם הרבה בלבול וחוסר הבנה ולפעמים גם קצת פאניקה מיותרת. אז הדבר הראשון זה לעשות, סליחה, שכחתי, יש לנו פה סלייד שהוא סקרינשוט שאתם יכולים לגמרי לעשות, זה ה-personal recommendations שלי, זה הדברים שאני ממליצה לכם לעבור עליהם, אתם יכולים לתשאל את ה-AI assistant שלכם על כל אחד מהדברים האלה, אנחנו לא ניכנס לכל אחד, תשמרו לכם בצד אם אתם רוצים. אז לעשות סדר. הדבר הראשון זה לעשות סדר בין מה זה רגולציה, framework וסטנדרט. רגולציה זה בעצם תקן שמחייב אתכם על פי חוק. זה תלוי מאוד בהרבה מאוד גורמים, במיקום ובאופי פעילות של החברה. אלא אם כן החברה שלכם עכשיו עוסקת בתחום ה-healthcare בארצות הברית, אין צורך שתבדקו על היפה. אם אתם עכשיו נמצאים באירופה או לקוחות שלכם נמצאים באירופה, ממליצה לכם מאוד GDPR, לקרוא על זה ולהבין האם אתם מחויבים אליו או לא. אם אתם בישראל, אני ממליצה לכם לקרוא על תקנה 13 לחוק הגנת הפרטיות, זה משהו שהוא מאוד רלוונטי לכולם, ובאופן כללי אני ממליצה לכם לקרוא על חוקי הגנת הפרטיות בישראל, אם אתם ממוקמים כאן. אלה חוקים, אוקיי? אם אתם לא עומדים בחוקים, יהיו לזה השלכות משמעותיות. פריימוורקים זה אוסף של הנחיות ואסטרטגיות שיכולות לעזור לכם לנהל סיכונים, להבין מתקפות, איזה הגנות צריך וכו'. יש הרבה כאלה, אתם יכולים לבחור מה שמתאים לכם, אתם יכולים לבחור לעשות self-alignment לאחד מהם, לכמה, אפילו לעשות self-alignment חלקי לאזורים מסוימים, רשמתי לכם פה כמה רלוונטיים, NIST CSF הוא משהו מאוד מאוד מוכר ומומלץ, ממליצה לכם פשוט לעשות, זה משהו שמאוד מאוד פשוט, הוא נותן כיוון מאוד ברור, ואתם יכולים לתת את זה כחלק מההנחיות ל-AI Assistant, I want to be NIST CSF aligned, ואז הוא ידע לתת לכם את הדברים גם בהתאם לפריימוורק הזה. סטנדרט, זה תקן שאפשר לקבל עבורו הסמכה מגורם רשמי. זה בדרך כלל דברים מאוד מאוד טכניים, זה קשור לאופן שבו חברה מתמודדת עם מתקפות, או שומרת על המידע, לא זול להביא את זה, בדרך כלל צריך להביא חברת ייעוץ חיצונית ואודיטור חיצוני, ולכן הייתי שוקלת האם אתם באמת צריכים. התקנים שרשמתי פה למטה הם מאוד מאוד נפוצים, אם הלקוחות שלכם הם אנטרפרייז, במיוחד אמריקאים, צפו שבחלק מתהליך המכירה ישאלו אתכם האם יש לכם סרטיפיקציה של ISO 27001, SOC 2 Type 2 וכו'. אם אתם יודעים שלשם אתם הולכים, אם אתם יודעים שהלקוחות שלכם הם אנטרפרייזים, אני ממליצה לכם כבר להתחיל לבחון עלויות ואיך התהליך הזה נראה, ואפילו אולי לבחור פתרונות מתאימים לזה. אם לא, אם למשל אתם B2C, לא בטוח שאתם צריכים את זה, אוקיי? אז זה לגמרי לפי צורך, וזה מה שחשוב להבין פה. סטנדרטים ורגולציות זה לפי צורך, פריימוורק זה לפי בחירה. כל דבר שתוסיפו בפריימוורקים זה יתרום לכם, לא תמיד צריך לעשות אוברקיל. ומקודם דיברנו על מידע רגיש, אז ככה אנחנו מראים כמה דוגמאות על מה זה באמת מידע רגיש. יש כל מיני סוגים של מידע שיכול להיות רגיש, מה שציינתי פה זה הדברים ככה סטנדרטיים שדי רוחביים אצל כולם, מידע אישי שזה יכול להיות שמות, תעודת זהות, כתובות וכו', מידע פיננסי, מספרי כרטיסי אשראי, מספרי חשבונות בנק וכו', מידע רפואי, אם אתם בתחום הרפואה זה משהו שהוא מאוד מאוד דרמטי ומאוד חשוב להגן עליו,
רשומות רפואיות, אפילו תביעות של ביטוח, כל הדברים האלה באמת ממש מצריך הגנה משמעותית. משהו שצץ ככה, נגיד בעשור האחרון אולי, מידע אישי רגיש, זה שונה מהמידע האישי הסטנדרטי שהיה לנו, פה מדובר על אמונות, על השתייכות פוליטית, אפילו sexual orientation, המידע הזה כן קיים והוא כן משמש מקורות מסוימים לדברים מסוימים, חשוב להגן עליו אם אתם אוספים אותו, אם אתם לא צריכים אותו בשביל הפתרון שלכם, אני ממליצה פשוט להימנע מלאסוף אותו all together, וכמובן יש את הסיקרט סורס שלכם, שזה המידע הטכני שלכם, כמו שאמרנו בהתחלה, זה יכול להיות קוד, זה יכול להיות אלגוריתם, זה יכול להיות מערכת מסוימת, כל משהו שהוא באמת רגיש עבורכם ספציפית, עבור החברה שלכם באופן ספציפי. והדבר האחרון, זה ככה ממני אליכם, במידה וכן נפרצתם, מה עושים? אז קודם כל, לא להיכנס לפאניקה, לא למחוק ולסגור הכל, כי אתם מוחקים ראיות, וראיות זה הדבר היחידי שאחרי זה יש מה לעשות איתם. לא לפרסם על זה, זה ממש ממש חשוב. I can't stretch this enough, לא לפרסם על זה, לא לחברים ולמשפחה, בטח לא בטוויטר, ואם יש לכם עובדים או ונדורים שאתם עובדים איתם שיכולים לדעת על הדבר הזה, תתקשרו איתם ותסבירו להם שגם הם לא צריכים לפרסם על זה ולידע אף אחד מחוץ לחברה. את הנושא של דיווחים זה משהו שצריך לנהל אותו בפני עצמו, תביאו מומחים. אם יש לכם אפשרות לנתק את האינטרנט מהתחנה שהותקפה, ממליצה לכם לעשות את זה, אם אין אפשרות, קורה. ותזכרו שזה יכול להיות הרבה דברים, אתם לא מגיעים מהרקע של סקיוריטי, ולכן אתם לא יודעים לנתח תמיד את הדברים לעומק, בשביל זה יש אנשי מקצוע שזה מה שהם עושים. אז תביאו את האינסילנט רספונדר הקרוב לביתכם, שיעזור לכם לדעת איך לצאת מהסיטואציה, ותישארו בטוחים. אני מעבירה את השרביט לנטה. האדווה, אני מקווה שאנשים פה לא נלחצו יותר מדי. המטרה לא הייתה להלחיץ, להפך, המטרה הייתה להראות שיש לכם מה לעשות. יש דרך לעזור ולצמצם את זה כדי לא להיכנס לפאניקה מכל פרסום שיוצא. נכון, היו פה הרבה מונחים טכניים, אבל כמו שאמרנו, המטרה היא לתת לכם כלים שתוכלו אחרי זה לעבוד עם ה-AI Assistant שלכם ולהבין איך אני מיישמת את כל הכלים והמושגים הטכניים המטורפים האלה שזרקנו שם. תבקשו מה-AI Assistant שלכם לתת לכם הסברים פרקטיים לכל דבר, למה זה רלוונטי אליכם, שוב ממש ממש חשוב, ואתם תראו שבסוף זה לא כזה דרמטי וזה לא כזה מפחיד, הרבה מזה ישים על ידי ממש כאילו ללכת לקונסול ולסמן צ'קבוקס, אז גם את זה שנייה להוריד את מפלס הלחץ, זה פשוט היה כדי לתת לכם מקום מאיפה להתחיל, ואם למישהו יש שאלות, או שאחרי זה ככה נלחצו ולא יודעים עדיין מה לעשות, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, ואני אשמח לעזור לכולם. אני שמתי לב שאנשים גם שאלו פה כמה דברים, אז אולי לפני שאני מתחילה בוא נראה, טוב, זה הערות כלליות כאלה. פשוט אנשים אומרים שזה באמת מאוד overwhelming, כי העולם הזה משתנה בקצב מאוד גבוה, וקשה להם להישאר מעודכנים, ואנשים מתייאשים, והם קצת בפאניקה, אז שני טיפים שלי לפני שאנחנו צוללים, ואז אולי טיפ שלך, או טיפ אחד שלי וטיפ שלך, אני פשוט כל היום בטוויטר, והרבה פעמים אנשים אומרים לי, מה, טוויטר זה פוליטיקה, אנשים צונים אחד את השני, זה ממש לא הטוויטר שלי, הטוויטר שלי הוא אך ורק טכנולוגיה ו-AI, והסיבה שאני אומרת את זה, זה בגלל שכך אפשר לעקוב אחרי באמת כל הבילדרים הגדולים בעולם, כל החברות הגדולות בעולם, אבל גם להיות מעודכנים בפריצות ועניינים וענייני ההבטחה, כל מה שהאדווה הזכירה במשפטים הראשונים שאולי חלקכם לא הייתם, של איזה שתי פריצות שקרו בשבועות האחרונים, אנחנו שמענו על זה, או אני שמעתי על זה מטוויטר, זאת אומרת, עולם האנשים שמתעסקים בהבטחת מידע שומעים את זה, אבל היוזרים הכלליים בעולם, אנחנו שומעים את זה הרבה פעמים בטוויטר קודם. לפני הרבה פעמים שהחברות עצמם, אז זו ההמלצה שלי, ואדווה, ההמלצה שלך איך הם יישארו מעודכנים, ואז אני אצלול למצגת. לא חייבים להיות מעודכנים בהכל כל הזמן,
אני רוצה שמה שחשוב ודרמטי יצוף אליכם. כן, כן. הנושא של עדכונים חדשים, גם אפשר להוריד שנייה, לא חייבים להיות בפאניקה מכל עדכון חדש שיוצא, גם הקטע הזה שאנתרופיק משחררת פיצ'ר חדש וכל העולם כאילו יוצא מדעתו, רואים שאחרי זה שנייה ההייפ יורד, ואז מבינים שרגע, בסוף העולם ממשיך כמו שהוא היה. הנושא של עדכונים, הקטע הזה של האם לעדכן את החבילות ברגע שעדכון יוצא או לא, אני יכולה להגיד שאני אצלי אין איזשהו גיידליין ספציפי כרגע, כי באמת הקצב ומה שקרה בשבועות האחרונים די הפך את הקערה בקטע הזה, פשוט להיות עם היד על הדופק. אני חושבת שאולי בוא נגיד בחודשים הקרובים לפחות, עד שיצא איזשהו פתרון יותר קונקרטי, תקראו, פשוט לקרוא, לפני שאתם מעדכנים איזושהי חבילה, תקראו את ה-release notes, תראו אם זה רלוונטי. אז רגע, לפני שאת צוללת לדוגמאות ספציפיות, כי על זה אני הולכת לדבר, אז אני אראה את זה, כי יש שם עניינים על החבילות, ואז אנחנו באמת נחזור אלייך, כי אני בטוחה שיהיו לך עוד הרבה עצות טובות. אז ככה, דיסקליימר, לפני שאני באמת מתחילה, כמו שאמרתי בהתחלה, הדבר היא מומחית הבטחה, אני לא מומחית הבטחה, אז למה אני עושה הרצאה? פשוט כי אני כבר כמה שנים מתכנתת, ולמדתי את הדברים האלה על בשרי, אני התחלתי לתכנת בלי AI, והדבר שהכי הלחיץ אותי, וישר בניתי תוכנות ליוזרים, למשתמשים, די מהר היו לי משתמשים, והדבר שהכי הלחיץ אותי, זה שיקרה משהו למידע של היוזרים שלי, ושיהיו פדיחות, ולכן ישבתי וקראתי ועשיתי כל דבר כזה שיכולתי. האם זה אומר שאני עשיתי כל מה שאפשר? לא. האם אומר שאני הגעתי להגנה של 100%? התשובה היא לא, כי אף אחד לא יכול להיות בהגנה של 100%, אבל חשוב לי את הטיפים האלה שלמדתי להעביר לכם הלאה. אז בואו נתחיל. הדבר, רק תגידי שאת רואה את המסך, כי אני במסך של הסליידס שלי. רואים את המסך שלך. נהדר. אז על מה נדבר היום? אז כמו שהדבר אמרה, גם שהיא מדברת על הבסיס, גם אני מדבר על הבסיס, אבל יותר מפן של כאילו אשכרה כזה כל מיני דברים טכניים בקוד. אז יש פה רשימה של 8 דברים, אנחנו נעבור אחד אחד, אתם יכולים גם את זה לצלם, כדי פשוט לזרוק את זה אחרי זה לקלוד. וחשוב לי להגיד שאתם לא צריכים באמת ככה, כל דבר להיות מומחים, אבל אתם כן צריכים, שאלו אותי את זה הרבה, למה לא פשוט לתת את זה ל-AI ולהגיד לו, תסדר לי? כי כמו שהדבר אמרה, האג'נטים עושים הרבה שטויות. או שהם over-complicating, או שהם עושים דברים, אני ראיתי דברים ממש basic security שהם מפשלים, ואני מדברת על המודלים הכי אחרונים, אז כן, אתם צריכים לדעת, אם אתם בונים תוכנות ולוקחים אחריות על המשתמשים שלכם, אתם צריכים לדעת דברים, אין מה לעשות. אז בואו נתחיל בדבר הראשון. אבל כמו שאני אומרת, זה הבסיס. כלומר, בשום צורה זה לא כל מה שצריך לדעת, אבל זה מקום טוב להתחיל בו. אבל לפני זה שנייה כי אני לא יודעת מאיפה הגעתם להרצאה. אז כמו שאמרתי, אני נטע, התחלתי את הקריירה שלי לפני המון שנים בעצם במרקטינג, נכנסתי להייטק, לעולמות של הפרודקט, ולפני כמה שנים התפטרתי והחלטתי שאני רוצה לדעת לתכנת, למדתי לתכנת. היום יש לי כמה מוצרים באוויר, החברה קוראים לה דיגיטלית, אבל תחתיה יש לי כל מיני מוצרים, תוכנות שאני מוכרת בעולם, ואני מאוד אוהבת AI, אז אני עושה כל מיני הרצאות כמו שאתם רואים פה, ויש לי קהילה גם לבנות, לבילדריות, נשים טכנולוגיות, כלומר, מפתחות שרוצות לעבוד על מוצרים שלהם, ואני גם מייעצת לכל מיני חברות. אבל די עליי, אז בואו נתחיל. כל השקפים, קודם מילה על כל השקפים הולכים להיות באותו מבנה, מצד שמאל יש לכם את הנושא, מה זה, מה הטעות שכולם עושים, או הרבה עושים, ומה אפשר לעשות, ומצד ימין יש לכם איזו קוד סניפיט של תכלס, איך דברים נראים כשהם עובדים או לא עובדים, אז גם כל שקף פה תרגישו חופשי לצלם ולדבר על זה עם הסוכן AI שלכם. אני יודעת שבימינו אנשים כבר לא קוראים קוד, אבל אני כן חושבת שחשוב שנייה רגע להבין איך דברים אשכרה נראים בעיניים, מהסיבה הפשוטה שאם לא תדעו את זה, כשה-AI ירוץ ויכתוב את הקוד הזה, אתם לא תזהו שהוא עושה פאשלות. אז ככה, מה זה Secret Management? כמו שהדבר אמרה, יש לנו כל מיני מידע חשוב שאנחנו שומרים כדי לתקשר עם כל מיני פלטפורמות מסביב לאפליקציה שלנו. אז כמו שאתם רואים, API keys וטוקנס ופסוורד לדאטאבייס שלנו, חשוב להגיד שלא כל API key הוא סודי. יש API keys שהם פאבליק, שאנחנו צריכים אותם, וזה בסדר שהם פאבליק, והם כן יכולים בצורה מסוימת להיקרות בפרונט-אנד שלנו,
אבל ה-API keys שתמיד מפחדים שייצאו, זה מה שבאמת נקרא private, שזה הכיס שלכם ל-OpenAI ולדאטאבייס ולעוד כל מיני מיליון דברים. אז מה הטעות הנפוצה שכולם עושים, שאם אתם רואים בצד ימין באדום הבוהק, זה מה שנקרא hard-coded, אנשים פשוט כותבים את הכי הסודי הזה בתוך הקוד שלהם. עכשיו זה יכול להיות אנשים, או זה יכול להיות ה-AI, כן? זה לא משנה, אבל בסופו של דבר הם מופיעים. ואחד הדברים שאנשים הכי יורדים על בילדרים, זה שאפשר לחפש בגיטאפ, שזה כאילו איפה שכל האנשים מעלים גרסאות של הקוד שלהם בשביל בקאפ, ואנשים מוצאים שם בפאבליק קודס מלא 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 API keys, וזה כאילו הבדיחה הידועה על בילדרים, שהם לא יודעים הבטחה בסיסית, אז אתם חייבים להיות על זה. אז מה פשוט עושים? לא צריך להיבהל, פשוט מבינים מה זה key או טוקן, לא משנה, או URL לדאטאבייס שלכם, כל דבר צריכים להבין מה צריך להיות בפאבליק ומה צריך להיות בפרייבט, ומה שצריך להיות בפאבליק יכול להיות לכם בפרונט-אנד, כלומר קוד שעולה לכם לגיט והכל, אבל מה שלא צריך להיות, אתם צריכים לשים הגנות מסביב. ושוב אני עושה דיסקליימר, זה הבסיס של הבסיס, יש כל מיני דרכים הרבה יותר מפורטות, אז כל דבר פה תלכו ותקראו עוד, אבל כמו שאתם רואים מצד ימין, יש בירוק שני חלקים, public key יכולים להיות לכם בפרונט-אנד, אבל הם עדיין צריכים להיות כתובים בצורה מסוימת, יש איזו מתודולוגית לזה, ואנחנו עדיין אבל מודעים איפה זה נמצא, מאוד חשוב, ו-private keys, אישית אני פשוט שומרת את זה בסרבר, וזה מה שהרבה עושים, ולא משנה איפה אתם ב-AWS או גוגל או whatever, יש דרכים לשמור את זה בסרבר, ואז בעצם רק בזמן לא נסבך את זה, אבל בכל מקרה זה לא חשוף לאינטרנט, זה מה שחשוב להבין. הדבר השני, dependencies ו-supply chain, שהדווה הזכירה supply chain attacks, שזה מגיע מפה, שזה בעצם, תחשבו כאילו, הרבה מכם מכירים את NPM, אז אני לא זה, אבל מי שלא מכיר, היום מתכניתים לא כותבים את כל הקוד שלהם לבד, אנחנו משתמשים, לא משנה פייתון או JavaScript, אנחנו משתמשים בהמון או שפות אחרות, אנחנו משתמשים בהמון חבילות קוד מוכנות, שאנחנו בעצם מייבאים לתוך הקוד שלנו, חסך לנו המון זמן. אז מה שאתם רואים צד ימין זה NPM, זה איפה שבדרך כלל אנשים מורידים את החבילות האלה, שזה כמו גוגל של חבילות, אני כתבתי שם PDF, אתם רואים יש לי מעל 1,000 חבילות, ויש פה חבילה אחת שהורדה כמעט יותר מ-19 מיליון פעם, כלומר יש 19 מיליון, כביכול 19 מיליון קודים בעולם, או תוכנות שמשתמשות בזה, אז אם זה ייפרץ, הם בבעיה. ומה בעצם הטעות של רוב האנשים? היום הם לא קוראים בכלל מה ה-AI מוריד, נגיד הם אומרים, אני רוצה שפה היוזר יוכל להוריד PDF, אז קלוד אומר להם, אין בעיה, אני אוריד את חבילת אומרים יאללה מגניב. הבעיה היא שפעם יכולנו ממש לסמוך על החבילה הכי ככה פופולרית נגיד ב-NPM, והיום גם החבילות האלה לצערי לא הכי, יש בעיות הבטחה אפילו עם זה, אבל לא משנה, הפואנט הזה שתמיד לפקוח עין, להבין, להכיר את החבילות האלה, ולא לתת ל-AI לעשות מה שהוא רוצה, ויותר מזה שזה מה שהדווה הזכירה מקודם, ואני ממש ב-high level מדברת על זה עכשיו, מה שקורה זה שהקוד שלנו הרבה פעמים הוא נמצא על אוטו-אפדייט, אוקיי? אוטו-אינסטול. זאת אומרת, הוא גם עושה אוטו-אפדייט לכל החבילות שלנו, וגם אוטומטית עושה לו אינסטול, ואם אחת החבילות נפרצה, מה ששתי חבילות נפרצו לדוגמה בשבועות האחרונים, אנחנו בבעיה, כי לא ידענו על זה. אז יש כל מיני דברים לעשות, בגדול פשוט להיות על זה, יש תוכנות, יש חברה ישראלית שנקראת סניק, שהיא אפשר להתקין תוסף שלה, או להשתמש לחבר דרך הגיטאב לממשק ווב שלהם, והם בעצם כל הזמן בודקים לנו אם דברים נפרצו ועושים לנו אלרטים, גם לגיטאב עצמם אגב יש אלרטים כאלה, אבל פחות אונט כמו סניק, ובגדול יש עוד כל מיני דרכים, כמו לעשות פין ורז'נס, כלומר לא לתת למוצר שלנו לעשות אוטו-אינסטול, זה עולם שלם, אתם יכולים לקרוא על זה, יש כל מיני מתודולוגיות, כל מיני דעות של איך לעשות את זה, פשוט תדעו שזה צריך לקרות. דבר שלישי, כן, הדבר. לא לפחד מהתראות של מערכות כמו סניק. הרבה פעמים התראות שזה מביא, זה נשמע נורא דרמטי, כאילו צריך איזה security expert לנתח אותם,
הרבה פעמים זה ממש משהו שהוא מאוד קרי וברור, ואתם יכולים נכון. גם לטפל בזה לבד. נכון, אני גם אגיד שכאילו המערכות האלה הם הרבה פעמים ממש טובים בלהגדיר לכם כמה זה קריטי, אוקיי? כאילו עשינו פלאג, אבל קריטיקל או לא קריטיקל, כן? כאילו אנחנו לא, אני חושבת שכתבתי ולא הזכרתי פה, פוקוס, הנה, NPM audit, אם תעשו את זה, זה משהו שרץ לכם על הקוד, הוא ישר יעשה לכם פלאג על מלא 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 דברים, ואתם תיבהלו. אז לא צריך להיבהל, צריך באמת להבין אם יש פה משהו שהוא קריטיקל. אני חושבת שרוב המתכנתים שאני מכירה, אפילו את ההיי, מתעלמים, קריטיקל, לא מתעלמים, וזה. אבל שוב, זה עולם שלם, אנחנו רצים הלאה. אז כמו שאדווה אמרה, אנחנו כמובן לא מתעסקים רק עם הקוד שלנו, אלא כל המערכות שמעבר לקוד שלנו, שכמו שהזכרנו, זה ה-dependencies וכל זה, אבל יש לנו גם את ה-database וה-storage. זאת אומרת, כמובן איפה אנחנו מאחסנים את המידע של כמו שאדווה, המידע הרגיש, גם כמו שאדווה אמרה מקודם, ויש לנו גם את ה-storage, שזה פשוט כזה מין bucket של איפה אנחנו מעלים דברים כמדים, כמו תמונות ומסמכים וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, באופן כללי, הדברים האלה הרבה פעמים, אנשים לא ממש מסתכלים לעומק, במיוחד בילדרים, ומשאירים את זה פתוח לעולם. כלומר, כל אחד יכול בגדול לבדוק מה החסנתם בשני המוצרים האלה, שזה כמובן לא מה שאנחנו רוצים. אז אם אתם רואים תחת mistake, כתבתי living rules in test mode, open to the world, אני יכולה להגיד שלדוגמה, כשאתם משתמשים בפתרונות של גוגל, אז הרבה פעמים כשאתם פותחים דאטאבייס חדש למוצר שלכם, זה בטסט מוד, ובטסט מוד זה בגדול פתוח לכל העולם, והרבה אנשים עושים את הטעות של פשוט להשאיר את זה בטסט מוד. אתם תתפלאו כמה אנשים עושים את זה. יש המון בעיות לדוגמה עם סופרבייס, שזה דאטאבייס מסוג אחר, שגם שם היו מלא פשלות, כי אנשים לא ממש הסתכלו על החוקים. אז מה עושים? לא נבהלים, דבר ראשון. דבר שני, לומדים על אותנטיקציה ו-authorization. כמו שאתם כתבתי למעלה, authentication זה שאנחנו בודקים מי בכלל היוזר, מי זה היוזר הזה, יש כל מיני סוגים של יוזר, אבל בודקים שזה באמת מישהו אומר שהוא, ו-authorization זה מה אנחנו מרשים לו לעשות. וזה שני דברים שאתם צריכים לשים לכם כל הזמן בראש, גם כשאתם כותבים את הקוד, וגם כמובן שאתם מסתכלים על ההגנות שלכם בדאטאבייס. אז שוב, אם אתם רוצים, יכולים לעשות צילום מסך, אבל באופן כללי מה שרואים בצד ימין, זה למעלה, זה שהקוד בודק, האם היוזר הזה באמת עבר אותנטיקציה, כלומר, האם אנחנו יודעים מי זה היוזר הזה, והדבר השני, זה מה שנקרא הרשאות. אז אם אתם רואים בוורוד, הוא בודק admin, הוא בודק reader, והוא בודק writer, אוקיי? זה סתם, זה custom, כאילו, אתם יכולים לקרוא לו גם דובי ונמלה, לא משנה, כן? אבל אתם יכולים להגדיר איך כל מיני דברים, סוגי יוזרים, ולפי זה לתת להם לקרוא, לכתוב, ובעצם גישה לקוד שלכם. אוקיי, אז כמו שאמרנו, לפני זה הראיתי לכם איך זה נראה בדאטאבייס ובסטורג', ששם זה פשוט כמו שראיתם רולים, אגב דיסקליימר, כל מה שאתם רואים פה זה באמת בפתרונות של גוגל, כי אני אוהבת את גוגל, אבל זה לא באמת משנה, כי זה דברים די דומים בכולם, למעט העובדה אחת שאני משתמשת ב-NoSQL, שזה סוג מסוים של דאטאבייס, ויש דאטאבייסים שהם SQL, אבל לא משנה, הגנות הם הגנות, ואתם צריכים להכיר את הדאטאבייס שלכם. אז כמו שאמרתי, מקודם היינו בדאטאבייס וסטורג', ועכשיו אנחנו ממשיכים עם אותנטיקציה ואותוריזיישן, אבל עכשיו זה בקוד שלכם. כלומר, כן אתם צריכים לעשות את זה שם בענן, אבל גם בקוד שלכם. אם אתם כותבים גם בפרונט וגם בבק, אתם צריכים לוודא שכל פעם שאתם מראים מידע, נותנים גישה למידע, אתם מגינים על המידע הזה. אבל, אם אתם קוראים תחת mistake, יש שם באדום, חוק, אף פעם הקוד שלכם בקליינט, שזה כאילו הפרונט-אנד, אתם לא יכולים לסמוך עליו כמשהו שמגן על המידע. אז בואו שנייה נסתכל מצד ימין באדום בוהק, אם אתם רואים, hiding UI לא שווה security, כלומר, אם אני בודקת אם הוא admin, ואם הוא admin, אז סבבה, תראה לו את ה-admin panel, זה פרוץ לגמרי, כי אפשר ממש בקלות, לא משנה איך, אפשר ממש בקלות לעקוף את זה, אז אף פעם אנחנו לא משתמשים בהחבאות UI'ים ורידירקטים וכל מיני דברים כאלה כביטחון. זה כן משהו טוב, שאנחנו כמובן לא רוצים שגם משתמשים שהם בסדר,
יראו מידע לא חשוב להם ויבלבל אותם ב-UI, זה בסדר, אבל לא להתבסס על זה אף פעם. מה כן להתבסס? בדיוק מה שראיתי מקודם בדאטאבייס והסטורג'. לבדוק שהיוזר באמת מישהו אומר שהוא, לבדוק את הרולים, לבדוק איזה סוג משתמש הוא, וכמובן לעשות את זה מאוד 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 חזק בבקאנד. אוקיי? כלומר, יש כל מיני דרכים לעשות את זה, אבל באופן כללי הם שניהם יושבים על שני התחומים האלה שנקראים אותנטיקציה ואותוריזיישן. ושוב אני אומרת, לא לפחד אם הדברים האלה מבלבלים אתכם, אתם יכולים פשוט צילום מסך. אני רגע, תוסיפו MFA, זה כל כך, זה באמת... מה להוסיף? לא שמעתי. MFA, מולטי-פקטור אפליקיישן. כן, את זה אנחנו נחזור על זה בסוף, אבל זה הגנה כללית לכל המוצרים שלכם שאתם צריכים שתהיה לכם, אבל חד משמעית. זה פשוט להוסיף עוד, כמו שיש לנו להוסיף עוד פסוורד, הרבה אנשים, לדוגמה, אם יש לכם, אתם משתמשים ב-API של OpenAI, אז לא מספיק שיש לכם סיסמה ויוזר ב-OpenAI, איפה שאתם, יש לכם את ה-API key, לעשות גם אותנטיקציה עם, לדוגמה, עם סיסמה באפליקציה של אותנטיקיישן. כל פעם שיש לכם איפשהו גישה ל-API keys באינטרנט, אישית שלכם, גם בחשבונות בנק שלכם, כן, כן, זה נושא שלם, אבל נמשיך עכשיו. אוקיי, אז זה היה לבקאנד, אנחנו חייבים לעשות את הסקיוריטי האמיתי שלנו בבקאנד, אבל זה לא פותר אותנו מהפרונט-אנד. עכשיו, מה הבעיה בפרונט-אנד? בפרונט-אנד בעצם, נכון, זה בעצם הממשק ה-UI שלנו, איפה שהיוזרים שלנו יכולים לעשות אינטראקציה, ומה זה אומר? שאנחנו נותנים ליוזרים הרבה פעמים גישה. זאת אומרת, ההבדל בין אתר סטטי, נגיד אתר, תמיד שואלים אותי, מה ההבדל בין אתר לאפליקציה? ההבדל הוא שבאתר סטטי ליוזרים אין גישה, נכון? הדבר היחידי שאולי יש להם גישה זה לכתוב לכם פנייה באיזה טופס, אבל באופן כללי אין לנו באמת גישה. אפליקציה זה משהו שהוא אינטראקטיבי, אנחנו נותנים ליוזרים לעשות המון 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 פעולות בתוך התוכנות שאנחנו כותבים, וכל פעולה כזאת היא פתח. היא כמו איזה תיבת דואר שיכולים להכניס לנו איזה פצצה לשם. אז יש המון שיטות, אנחנו מן הסתם לא נעבור על הכל, אבל אתם חייבים להיות מודעים לזה ולראות כל אינפוט, כל שדה שאתם כותבים, כמשהו שאפשר באמת להיכנס וככה לשבש לכם דברים מאחורי הקלעים. אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות, יש חלקם נקראים ולידציה וסניטציה, שזה פשוט אומרים, כשמם כן הם, אנחנו באמת בודקים שמי הוולידיישן זה אומר שבאמת נגיד העלו לכם איזה טופס, אנחנו באמת בודקים שהטופס זה מה שאמור לעלות, סניטציה זה אומר שאנחנו מעבירים את המידע שכרגע נתנו לנו, עוד בדיקה, כדי לוודא עוד כל מיני דברים, אפשר לעשות את זה עם ספריות חיצוניות, אם אתם מסתכלים מצד ימין בקוד, אם אתם רואים Doom Purify ו-Z מזוד, זה כל מיני דברים קיימים שאנשים משתמשים בקוד, כמו שאני אומרת, לא צריך להמציא את הגלגל, לא צריך לפחד מהדברים האלה, אבל כן נכנס לנו עכשיו גם משהו שקוראים לו AI, שזה עוד פתח, אפילו עוד יותר חזק ומסוכן, כי אתם שמים בוט או whatever, איזה agent נחמד שאתם חושבים שברור מה יעשו איתו, אבל בפועל אנשים הולכים לנסות לעקוף ולעשות לכם, לנסות להוציא כל מיני מידע, כמו שאדווה דיברה באריכות, אז תוסיפו לדברים שאתם צריכים לבדוק, הפתחים בזה, כמובן את כל ה-AI שלכם, כל הנקודות AI שלכם, וזה עולם שלם, אז אני לא אכנס להכל, אני רק אגיד, אף פעם אנחנו לא לוקחים את מה שהיוזר העלה לנו לתוך ה-AI, ומעבירים הלאה לאג'נט, כאילו נגיד יש לי OpenAI, אני אף פעם לא לוקחת מה שהיוזר כתב, וישר, יאללה בוא שולחת את זה ל-API של, לסרבר של OpenAI. אף פעם, אנחנו תמיד נעביר את זה דברים מאחורי הקלעים, עולם שלם, אתם יכולים לקרוא על זה. קורס ו-HTTPS, גם אני לא ארחיב על זה, אבל כמו שאתם רואים, קורס זה בגדול, מי יכול לקרוא לתוכנה שלכם, פחות או יותר, ו-HTTPS אתם בטח מכירים, אני לא צריכה להסביר, נכון? זה ה-S הזה שיש לנו תמיד ב-URL. מה הרבה אנשים עושים, זה באמת טעות מאוד נפוצה, פשוט אומרים, כל אחד יכול לגשת לאפליקציה שלי, שכמובן אנחנו לא רוצים לעשות את זה, אז אם אתם רואים את ה-X הגדול שם, כתוב no, זה נקרא wild card, זה כמו הכוכבית הזאת,
אנחנו רוצים שיהיה אפשר לגשת, לקרוא בעצם לכל הבקאנד שלו, כל הדברים שלנו, אנחנו רוצים שיוכלו לקרוא רק דומיינים מאוד ספציפיים, ועושים את זה מאוד מאוד בקלות, מוסיפים איפה שאתם עושים את ההוסטינג, מוסיפים את זה בדומיינים, אתם עושים white listing לדומיינים. rate limits זה מאוד מאוד חשוב תמיד, ועכשיו עוד יותר עם AI, rate limits זה מאוד מאוד פשוט בקונספט, זה פשוט, יש לכם פונקציה, אתם לא רוצים שכל העולם יוכל לקרוא לפונקציה הזאת מיליון פעם, זה לא משנה אם הפונקציה הזאת אחרי זה הולכת ל-API של AI, או סתם מעלה קובץ, או עושה איזה פעולה, זה בכלל לא משנה, אנחנו רוצים לשלוט בכמות הפעמים שבן אדם יכול לטרגט לנו את הפונקציה הזאת, כי זה באמת אחת ההתקפות הכי נפוצות שיש, יש בדיחה שתמיד אנשים מעלים אפליקציה חדשה, מפרסמים את זה בטוויטר, והדבר הראשון שקורא להם זה DDoS, שזה כתוב שם בוואט הזה, שזה סוג של התקפה, שפשוט אנשים מנסים כל הזמן לטרגט לכם איזשהו משהו באפליקציה, ואז הכל קורס, פחות או יותר. אלא אם כן יש הגנות, אז אנחנו רוצים שיהיו הגנות, מה אנחנו עושים את זה וזה, זה גם כל קייס קצת שונה, אבל באופן כללי תזכרו שצריכים להגן, וזה דבר מעניין, צריך להגן גם מבחוץ, אוקיי? כלומר גם שכל מיני end points שלנו לא יהיו חשופות ואנשים יוכלו לעשות התקפות, אבל גם מבפנים, גם היוזרים שלכם, שזה כאילו משהו שצריך באמת לעשות סוויץ' בראש, אנחנו רגילים לחשוב שהיוזרים שלנו הם עברו אותנטיקציה, הם אולי אפילו שילמו לנו, נכון? אז הם בסדר, הם לא ינסו לעשות לנו זה, אבל שני דברים יכולים לקרות, אחד, כן, הם יכולים לנסות לעשות abuse, ושניים הם יכולים לעשות abuse לא כי הם ניסו לעשות abuse, כי משהו לא עבד בקוד, והיה ריטריי, או איזה לופ שלא הפסיק, ואנחנו מתעוררים למחרת, ויש לנו ביל של $10,000. מיליון דברים יכולים לקרות, צריך לזכור את זה, כדי שלא נקום באמת לא עם פריצות, ולא עם חשבון AI מנופח. והדבר האחרון, קלוד MD לכל משתמשי הקלוד וממורי, אז אם אתם מכירים את זה כמובן, יש לנו, קלוד זה איזו קובץ כזה שאנחנו כותבים אליו, דברים מאוד כלליים על הקוד שלנו, כל מיני הנחיות כלליות שאנחנו רוצים שכל סשן, האג'נט שלנו ידע שאנחנו רוצים שיקפיד עליהם. ממורי זה משהו שיצא גם בתקופה האחרונה, אנחנו לא צריכים להגיד באופן ספציפי לאג'נט שלנו לזכור, אבל כן אפשר להגיד לו אם אנחנו רואים שהוא לא זה, אבל ההבדל הגדול הוא שקלוד MD עולה לגיט, אז אם אנחנו 10 מפתחים, אנחנו יכולים לדוגמה לעבוד עם קלוד MD אחד על כל הקוד בייס שלנו, כל הפרויקט, ו-security rules, דברים כלליים, memory הוא שלנו, זה לא עולה לגיט, זה נשאר אצלנו בסשן, וזה. למה אני מדברת על שני הדברים האלה? בגלל שגם שם אפשר להוסיף ענייני הבטחה. ואני אומרת דיסקליימר מאוד חשוב, לא לסמוך על זה בשום צורה. כלומר, בואו נסתכל שנייה על שתי דוגמאות מהקלוד MD האישי שלי, אוקיי? באיזשהו קוד בייס שלי. יש לי פה, אני אומרת לו בסיקרט ו-API, אף פעם אל תכתוב hard-coded APIs, אל תשמור טוקנים וסיסמאות וזה וזה וזה, כל הסיקרטים צריכים להיות בסרבר סייד, שזה כמו שאמרתי לכם מקודם, ו-pre-commit rules, כלומר, אתה אף פעם לא עושה commit לגיטהאב, אם אתה לא עשית סקירה ובדקת שאין לנו כל מיני סיקרטס וזה. זה מאוד נחמד, בשום צורה לא לסמוך על זה, זה nice to have. אף פעם, כמו שאדווה אמרה, agents הם לא דטרמיניסטים, אנחנו אף פעם לא יכולים לסמוך עליהם 100%, חד משמעית זה nice to have, כי הם לגמרי לפעמים עושים שטויות, נחמד. דבר שני, בממורי עוד כמה דוגמאות, ואתם תראו, אתם רואים שיש פה דברים חוזרים, never read, כאילו אל תקרא שום דבר מהתיקייה של ה-environment, לא נכנסתי לזה, אבל זה באמת בעולמות למעלה בסיקרט, ועוד כמה מיני דברים שלי, וגם secrets via define, בסדר? כלומר, אני כותבת פה ענייני security, זה נחמד, זה עובד, לא לסמוך על זה. תודה. ואני רק שנייה חוזרת לשקף הראשון של הרשימה, שאם תרצו תוכלו לצלם שוב, ומחזירה לאדווה, כי אני יודעת שאדווה רוצה להוסיף כמה דברים, בזמן שאני בודקת אם לאנשים יש שאלות.
אז נטע נגע בדיוק בנקודות של איך לוקחים את כל העולמות האלה, שהם מאוד מאוד אבסטרקטיים ככה שדיברתי עליהם קודם, והופכים אותם למשהו קונקרטי. דיברנו על הקטע הזה שקוד לא חי בוואקום, ויש תשתיות שאנחנו משתמשים בהם, ויש דברים שאמורים להתחבר, זה בדיוק הדברים האלה. בין אם זה ניהול סודות, שה-secret management, זה יכול להיות כל דבר של אותנטיקציה שקשור בין איך מערכות מדברות אחת עם השנייה. נטע הזכירה מקודם את הנושא של authorization, זה ממש הנקודה שדיברנו עליה מקודם של מי אמור לדבר עם מי, למי היו אמורות להיות הרשאות לכל מקום, זה ממש מתחבר לשם. הזכרתי מקודם MFA, I can't stretch this hard enough, תפעילו MFA זה נורא נורא פשוט. עכשיו אני אגיד עוד משהו כדי טיפה להרגיע, אתם לא צריכים לדעת להתמודד עם הדברים האלה לבד, אוקיי? אתם לא צריכים עכשיו לכתוב קוד שלם של איך עושים אותנטיקציה, יש כל כך הרבה מערכות שזה מאוד מאוד פשוט היום להוסיף אותן, ולחבר אותן בצורה מאוד פשוטה לאפליקציה שלכם, כדי לתת לכם אותנטיקציה חזקה. אני אפילו ממליצה לכם לא לנסות לעשות את זה לבד, ולהשתמש ב-third parties, כי זה מה שהם יודעים לעשות, והם עושים את זה טוב. רגע, אני צריכה לפרק את מה שאמרת עכשיו. third parties, אוקיי, זה נשמע קצת מאיים דווקא, אני אסביר. אני עושה את, יש בגדול לא שתיים, אבל יש שני דרכים מרכזיות שאני רואה שאנשים פועלים. אחד, הם לוקחים את כל מוצרי ההגנות שדיברנו עליהם, או רובם לפחות, מוונדר אחד כמוני, שאני עושה הכל מפיירבייס, ושם יש לי אותנטיקציה ואת הסטורג' ואת ההוסטינג וזה, ונותנים לי את הכל שם. כולל גם אם אני רוצה לתת ליוזרים שלי MFA, דיברנו על MFA אישי, אבל לא דיברנו על לתת ליוזרים שלי באפליקציה שלי לעשות MFA, אוקיי. SMSי, מה שאני רוצה, בסדר. יש עוד שיטה שנגיד כל מי שניסה פה בילדר, שניסה, קרא שכל העולם הולך לסופרבייס לצערי הרב, והלך לסופרבייס, הוא גילה שסופרבייס זה נורא חמוד, אבל הם לא נותנים לכם את כל הפתרונות. כלומר, אתם צריכים לדוגמה לקחת את האותנטיקציה, מצד שלישי, מוצר צד שלישי. אז אני תמיד אומרת, דווקא למי שמתחיל, לנסות דווקא ללכת לספק שנותן לכם את הכל במקום אחד, לא כי זה בהכרח הכי טוב, אלא כי זה מפשט את הלחץ. אז אני חושבת שדווקא כאילו ללכת ל-third party זה נראה לי מפחיד, ואני כן אגיד... כשאמרתי third party, התכוונתי אפילו למשל Firebase. הכוונה שלי הייתה, אל תנסו... אבל חייבים סתם, אף אחד לא כותב את זה, לא. בדיוק, אל תנסו לבד. עוד לבד שעושה לכם אותנטיקציה, זו הייתה הכוונה שלי. לא, אני כן אגיד שנייה, חשוב לי שנייה להראות משהו. בואו נסתכל על הסלייד הזה. שני הקוד סניפט שאתם רואים, זה מהדוקומנטציה של גוגל, אוקיי? זה כאילו אשכרה מה שגוגל עצמם כותבים בדוקומנטציה שלהם, של איך אנחנו עובדים עם רולים, ואיך אנחנו עובדים עם אותנטיקציה. הכל קיים בדוקומנטציה, אתם יכולים לתת לינק ל-AI agent שלכם בדוקומנטציה של AWS או של Azure או כל חברה שאתם עובדים איתה, ולהגיד לו, כרגע אין לי רולים בזה, או אני לא בטוח שהרולים שלי הם מספיק מאובטחים, תקרא ותעשה לי best practices, אוקיי? אני לא כתבתי את הקוד הזה, ואני בכוונה הבאתי לכם קוד משם, כדי שתראו שכאילו הדברים האלה ממש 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 קיימים בדוקומנטציה, ואתם לא צריכים להמציא את הגלגל. זהו. אני אגיד שיש גם נושא שהוא, אני יודעת שכולם מפחדים ממנו, שהנושא של הצפנות מידע. אם אתם מתעסקים במידע מאוד מאוד רגיש, כן צריך קצת לדעת להצפין מידע. אתם לא צריכים ללמוד איך עושים הצפנות מידע מקצה לקצה, ולדעת איך מחברים והכל, ממש, זה רוב הסיכויים שזה אוברקיל למה שאתם עושים. אם אתם יודעים שהמוצר שלכם מתעסק במידע סופר רגיש, למשל אם אתם עכשיו אוספים מידע על ילדים או על קטינים, או מידע באמת שהוא ככה מידע רפואי או פיננסי, אני כן ממליצה לכם להביא איש מקצוע, אפילו כדי להבין אם אתם בכלל צריכים להיכנס לעולם הזה, אל תיכנסו אליו לבד, והנקודת מבט שלי היא שיש כמה דברים שאני לא נותנת ל-AI להתעסק בהם, הצפנות זה אחד מהם, אותנטיקציה זה גם אחד מהם, דרך אגב, וכל הנושא של אותנטיקציה אני עושה באופן ממש בשליטה מלאה שלי,
זה כמה דברים שאני, אין סיכוי שאני אתן ל-AI לקחת. כן, אני חושבת שיש אבל הבדל בין לתת, כאילו, חשוב להגיד לאנשים, נגיד אותנטיקציה היא לא קורית עם AI בשום צורה, יש לנו מערכות אותנטיקציה כבר 20 שנה, כמו שהראיתי פה זה Firebase, אבל כל אחד אחר. הדבר היחידי שאני חושבת שאנשים, לא היחידי, אבל אנשים משתמשים פשוט ב-AI כדי להסביר להם, וזה ממש ממש בסדר. אתם יכולים לעשות צילום מסך של איך נראים ההגנות שלכם בתוך הדאטאבייס שלכם, לשלוח את זה אתם לא צריכים להגיד שזה שלכם, אבל לא משנה, פשוט באופן כללי אתם יכולים להגיד, יש פה איזה משהו ולהתייעץ, וגם אם זה מלחיץ אתכם, פשוט ללמוד על זה ב-best practices, זה באמת לא מסובך, חשוב לי להגיד את זה, זה הבסיס של הבסיס, זה איזשהו פשוט להגן משני הדברים האלה. אני רק רוצה, מישהו שאל פה, להתעדכן בטוויטר, זאת אפשרות מעניינת, אשמח להמלצות מעקב. אז אני שנייה מחזירה את המצגת שלי, רק כדי לקפוץ, כי אתם פשוט נפלתם על מישהי שהיא קצת אובססיבית עם טוויטר. קצת. אז אם אתם, ה-QR זה לאתר שלי, אוקיי? אבל אם אתם תחפשו אותי בטוויטר, פשוט נטע דרור בטוויטר, בדיוק אמרתי את זה לאתמול לאדווה, הדרך הכי קלה לראות, לקבל ממש גישה מהירה לרשימה של אנשים מאוד מעניינים, על מי אפשר לעקוב, אתם יכולים להסתכל על מי אני עוקבת, יש שם איזה 700 איש נראה לי, וזה באמת כאילו המפתחים ממש טובים, והחברות הגדולות בעולם, וסטארט-אפים נורא מעניינים, גם הבטחה וגם לא הבטחה, ובאמת, כי זה העולמות שמעניינים אותי, אז זה ככה, זה הק שאני תמיד אומרת לאנשים, אל תשברו את הראש, תראו אחרי מי אני עוקבת, ובעיקר המון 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 אנשים מההייטק הישראלי. אם חשוב לכם להכיר את ההייטק הישראלי, אני מאוד אוהבת את האקוסיסטם שלנו, יש לנו באמת קהילה מטורפת פה, גם ב-AI, גם לא ב-AI, ואני פן גדולה שלהם, אז פשוט אתם יכולים לראות על מי, אחרי מי אני עוקבת, אחלה דרך. וזהו, אז תודה לך אדווה. תודה רבה. וכמו שאת אמרת שאפשר לפנות אלייך בפרטי, אז אדווה הצטרפה לטוויטר אתמול, אז תוכלו גם לעקוב אחריה, וזהו, אז אם יש לכם שאלות, אנחנו שתינו גם בטוויטר, וכמובן יכולים גם לפנות אליי דרכים אחרים באתר, ורגע מישהו שואל, אני רוצה התייחסות, יש כלי פרי-קומיט להתקין הוק ספציפי שאתם מביא-ות, האם יש כלי לפרי-הוק, לפרי-קומיט? אני מניחה שיש מלא סקילים כאלה, עוד הערת הבטחה שאדווה תסכים איתי עליה, אני ואדווה לא מורידות סקילים מהאינטרנט, זה אחלה דרך, סקיל זה פשוט קובץ MD, ושאתם נותנים לאג'נט שלכם, יש שם יכולים להיות המון המון ענייני פריצה בסקילים. יש דרך לבדוק סקילים, אבל מי שלא בתחום, לא הייתי מתעסקת עם זה כל כך מהר, מאוד להיזהר מסקילים ומ-MCP, ולקח את הדברים האלה נורא נורא בזהירות. כל הסקילים שלי ושל אדווה הם סקילים שאנחנו אישית בנינו לנו בפרויקטים, אני לא משתמשת באף MCP, אני יודעת שזה נשמע פסיכי, גם אדווה. יש לי סקיל אחד, שנקרא רימושן, ואני הולכת לעשות עליו הרצאה בקרוב, שהוא נותן לי לעשות וידאוים, אבל זה משהו שנבדק, והוא כרגע נראה בסדר גמור. אז בתשובה למי ששאל, לאופיר, אני בטוחה שיש, פשוט אל תמהר להתקין, אתה יכול לקרוא מה הסקיל הזה עושה, לעשות צילום מסך של הקובץ, לדבר עם ה-AI שלך ולהגיד לו, אני רוצה משהו כזה, תבנה לי את הסקיל אתה. פתרת את הבעיות הבטחה, ותמיד תמיד לחדש את זה. וכמו שאמרתי, אבל לא לסמוך על פרי-קומיט ש-AI מציף לנו, אני כן אגיד דיסקליימר, יש משהו שלם שלא נגענו בו, כי פשוט זה קצת יותר למתקדמים, אבל יש עולם שלם ב-CI, שזה כאילו, מה קורה בין, כשמתכנתים עובדים בצוות ומעלים את הקוד שלהם, הוא לא באמת ישר עולה לגיטהאב, כאילו, יש דברים באמצע, שזה עולם שלם, שבודק את הקוד, אוקיי? כמובן, אחרי שהוא עבר עוד בדיקות של הצוות, אבל שם קורים המון דברים דטרמיניסטיים מאוד מאוד חשובים, שאנחנו לא מדברים עליהם כי הם לא רלוונטיים לבילדרים עכשיו להתעסק עם כזאת כמות של בדיקות, אבל כן, בעולם יש בדיקות דטרמיניסטיות עם המון המון תוכנות ודברים שקורות על קוד.
אבל אתם כרגע, זה לגמרי לא בסקופ שלנו, אז זהו. אז שוב אני אגיד תודה רבה לאדווה על הזמן ועל כל הידע המטורף שלה, ובהצלחה ממש גדולה לאדווה בסטארט-אפ שלה שיצא מסטלף, שהיא המנכ"לית שלו, ובקרוב אני מקווה לשמוע עליו עוד, וזהו, ותודה שהקשבתם לנו, ולמי שמקשיב או יקשיב אחרי זה בהקלטה, אז גם תודה לכם, ושיהיה לכם סופש מקסים. תודה אדווה. ביי, תודה רבה. תודה לכולם.